טוב, בסדר? צהריים טובים. אני רוצה להתחיל את המצגת בסיפור קצר, שהוא די מציאותי, אולי אפילו אמיתי, על מחלקה של חיילים בשדה הקרב, 30 איש, עם מפקד צעיר, בגיל של הבנים שלנו פחות או יותר, שיורים עליהם, לצערם נהרגו להם 5 חיילים ונפצעו להם עוד, נגיד, עוד 5 חיילים, והחבר'ה כמו ברווזים במטווח, אף אחד לא מחלץ אותם, כי מסוקים לא נכנסים איפה שיורים, ורכבים בטח לא נוסעים שם, כי הם לא יכולים להגיע, כי זה מסוכן, ואף אחד לא יכול לעזור להם. במלחמת לבנון האחרונה, הזמן הממוצע לפינוי של נפגעים היה 8 שעות. זה אומר שמי שהיה פצוע קל בתחילת הקרב, מצבו יידרדר ונהיה בינוני עד קשה, ומי שהיה פצוע קשה כבר עלינו לה להידרדר. הסיטואציה הזאת היא אופיינית לא רק לצבא הישראלי, היא אופיינית להרבה מאוד צבאות ברחבי העולם. האמריקאים התקלו בזה באפגניסטן ובעיראק, ואולי בעוד מקומות הם התקלו בזה, בכל שטח שהוא קשה והנגישות בו היא בעייתית. אי אפשר להגיע, אי אפשר לנחות, אי אפשר להסתובב שם, והעסק הזה הוא מסובך. כוח שהיה כוח לוחם נהפך לנטל. צריך לטפל בו, הוא צריך לטפל בפצועים, הוא צריך לשמור על ההרוגים, החיילים שכרגע לא קרה להם כלום, המוטיבציה שלהם הולכת ויורדת, כי הם רואים מה קורה לחברים שלהם, והעסק נהיה מסובך. אם נוסיף את זה ללוחמה בתוך מתארים עירוניים, אז העסק נהיה עוד יותר מסובך. בתמונות, בציורים, מסוקים טסים בתוך העיר, במציאות זה לא קורה. כי הגורם מספר אחד בתאונות של מסוקים זה פגיעת רוטור. וגם הטייסים האמיצים ביותר לא נכנסים למקומות איפה שאין להם מרווח של לפחות 50% על קוטר הרוטור של המסוק שלהם. פשוט הם פוחדים, ובצדק. אז קחו, תנסו לעשות את זה עם כלי לא מאויש, המצב עוד יותר מסובך. כי זה רק עניין של זמן עד שהרוטור יפגע במשהו. בסיטואציה הבלתי אפשרית הזאת, זה היה מאוד יפה עם איזשהו כלי טייס רובוטי כזה, אוטומטי, היה נוחת פה לידינו ומביא אספקה ומחלץ את ההרוגים אחורה לפחות, אולי גם את הפצועים קשה, ופותר את הבעיה. ואותו כוח שפתאום היה נטל נהיה כוח לוחם וממשיך במשימות שלו. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. אנחנו מפתחים כלי טייס מרחף, ממריא אנכית, שיודע לעשות את המשימות, הוא טס אוטומטית לגמרי, יש לו רוטורים פנימיים בתוך הגוף, הרוטור לא חשוף, והכלי הזה נמצא, כמו שאתם רואים, כבר בניסויי טיסה, הוא קיים, חי וקיים, כבר טסה מעל 100 ומשהו טיסות. תרשו לי להציג לכם את ההרמיון. הכלי הוא לא קטן, זה כלי בגודל של באורך שבערך 6 מטר, רוחב 2 מטר 20 פחות או יותר, מנוע מרכזי, 730 כוחות סוס, מנוע סילון. לכלי יש 2 רוטורים במרכז הגוף שמספקים את העילוי שדרוש בשביל להרים את הכלי הזה לאוויר. והכלי יודע לקחת את עצמו פלוס כ-500 קילו מטען מועיל ודלק ולטוס במהירות של עד 100 קשר. לדוגמה, לקחת 2 פצועים ולטוס איתם בערך שעתיים, בסדר גודל. כמובן שאף אחד לא חושב לקחת פצועים מלבנון לרמב״ם, אנחנו לא מעלים את זה בדעתנו. אבל להוציא אותם 10 קילומטר רחוק, אז שתפלו בהם, זה בהחלט אפשרי. זו משימה שהיא נדרשת, קיימת, לא רק הצבא הישראלי זיהה אותה, גם צבאות אחרים זיהו אותה, ויש לזה דרישה מאוד גדולה בעולם. השליטה, מבחינת שליטה ובקרה על כלי כזה, אז היא נעשית על ידי שינוי פסיעה של המדחפים הראשיים, שבעזרת שינוי הפסיעה אפשר להגדיל את העילוי או להקטין את העילוי, וכמובן אם עושים שינוי דיפרנציאלי אפשר לגרום לכלי לאלרד קדימה ואחורה, לשנות את המצב הזוויתי בפיץ'. השליטה בגלגול ובסבסוב נעשית על ידי סדרה של כנפונים, מין כנפיים קטנות, יכולים לראות כמו התריסים שנמצאים שם, שנמצאות מעל הרוטור ומתחת לרוטור, בתוך הזרימה המציפה. ובעצם על ידי הטייה שלהם אפשר לייצר כוחות גלגול וכוחות סבסוב ועל ידי כך לשלוט על הכלי. את כל הפרויקט הגדול והיפה הזה מפתחים באורבן אירונאוטיקס עם צוות מדהים של 15 איש.
כל אחד תותח, רק אני מפריע להם. 95% מעבודות התכנון והייצור נעשות בחברה. אם זה תכן אווירודינמי, של הרוטורים, של כל הגוף, תכן מבנה, ממסרות, מערכות חשמל, מפעילים הידראולים, קנה נסע, מערכות דלק וכדומה וכדומה, וכמובן גולת הכותרת זה בקרת הטיסה. הכלי כשלעצמו הוא כלי לא יציב, ללא בקרת טיסה הוא מתהפך על הגב תוך פחות משנייה. וחייבים בקרת טיסה אקטיבית כדי לייצב אותו. כל זה נעשה אצלנו. כדי לממש את בקרת הטיסה, אנחנו בכלל משתדלים להשתמש ברכיבים, קודם כל לא אמריקאים, ומה שאפשר, רכיבים תוצרת ישראל. חלק גדול מהרכיבים במטוס הזה הם כחול לבן, ובמיוחד מחשב בקרת הטיסה, תוצרת רדה, מי שמכיר, חבר'ה נהדרים מנתניה, עושים תוצרת מופלאה. אנחנו מאוד גאים להשתמש במחשבים האלה. זה קופסה בגודל של בערך 10x10 סנטימטר, שמכילה מעבד פאור PC, IMU מלא, 3 ג'יירו, 3 אקסלרומטרים, GPS, מגנטומטר, יחידת של מדידים אנמומטרים, מהירות ולחץ, סטטי. וכל העסק הזה כפול. בטכנולוגיה של Active Standby, זאת אומרת, יש שם 2 כרטיסים כאלה, ואחד מתקלקל, השני נכנס לפעולה ותופס את מקומו. במטוס יש לנו 3 כאלה. מחשבים עצמם מריצים מערכת הפעלה של Green Hills, שהיא, מי שמכיר, אחת המערכות הפופולריות באביוניקה. מוכנה לדיו 178, שנרצה לעשות את העבודה הזאת, אבל אנחנו כבר בדרך הנכונה לשם. סביב המחשבים יש ערימה של סנסורים חיצוניים, זה מתחיל מ-INS ברמת של טקטיקל גרייד, בדיוק הרבה יותר גבוה ממה שיש בתוך המחשבים עצמם. GPS יותר מדויק, מדי גובה לייזר, רדאר אלטימטר, מתד אלקטרופטי ועוד כהנה וכהנה. 3 המחשבים יחד עם עוד מחשבים נוספים שמשמשים לאיסוף נתונים במטוס, מקושרים ביניהם ב4 רשתות תקשורת, 2 רשתות מבוססות קנבס, רשת אתרנט ועוד רשת סריאלית לחלק מהרכיבים. הדאטה, לא כולו, בחלקו משודר לקרקע דרך מערכת התקשורת, לצורך מוניטורינג, איסוף נתונים, פוסט פלייט אנליסיס וכדומה. הכלי העיקרי שבו השתמשנו בשביל לפתח את מערכת הבקרת הטיסה הוא כמובן הפלטפורמה של MATLAB Simulink, אשר כשהתחלנו את הפרויקט הזה לפני כ8 שנים, החלטנו שזו הפלטפורמה שמתאימה לנו. פיתחנו סימולציה של 6 דרגות חופש לא לינארית מלאה של המטוס, שכמו כל סימולציה מורכבת מ4 מודולים עיקריים. מודול אחד הוא מודול אווירומכני, הוא בעצם מתאר את כל האווירודינמיקה והמערכות המכניות שיש על המטוס. החל מקנה נסע, מערכות הידראוליות, רוטורים, מנוע, יש לנו מודל מנוע מלא שקיבלנו מהיצרן, מודל רוטורים מלא שאנחנו פיתחנו, אווירודינמיקה שמבוססת, מודל אווירודינמי שמבוסס על 3 ניסויי מנהרה שביצענו, ועוד כהנה וכהנה. המודל האווירומכני בעצם תפקידו לקבל אינפוטים כמו הפקודות להגעים, או הפעולות שעושים על המטוס, ולהוציא כוחות ומומנטים. בעצם חשב את הכוחות והמומנטים שפועלים על המטוס. כשהם נכנסים למודל 6 דרגות חופש, משוואות התנועה 6 דרגות חופש לא ליניאריות, כולל הפרעות חיצוניות כגון רוחות, גסטים, שינוי טמפרטורה וכדומה, שמהם המוצא הוא המצב הפיזיקלי של המטוס, המצב הזוויתי של המטוס במרחב, זוויות אוילר, מהירויות, מיקום, תאוצות וכולי. האינפוטים הפיזיקליים האלה נכנסים למודל סנסורים, שבעצם מנסה לדמות מה הסנסורים חושבים שהמצב האמיתי של המטוס נמצא. כי מה שהמטוס עושה ומה שאנחנו מודדים שהוא עושה, זה לא תמיד אותו דבר. לפעמים יש גם תקלות, גם את זה צריך לסמלץ. מודל הסנסורים מוסיף לדאטה הזה רעשי מדידה, בייסים, שינוי טמפרטורה, השפעה של שינוי טמפרטורה ועוד דברים מהסוג הזה,
וכל זה נכנס בסוף למודול בקרת הטיסה, שמנסה לחשב מתוך המידע של מה שהוא חושב שהמטוס עושה, איזה פקודות לתת להגעים, על מנת שהמטוס יעשה את מה שאנחנו רוצים שהוא יעשה. זה בעצם האינפוט של, האוטפוט של מודול בקרת הטיסה. המודול הזה של, כל זה נעשה במטלאב סימיולים, כן? המודול של בקרת הטיסה, אנחנו מייצרים ממנו קוד אוטומטי, דרך האמבדד קודר של מטלאב, שנשתל בסופו של דבר במחשבים של המטוס וטס עליהם. זה אותו קוד בדיוק, אותו מודול בדיוק, כמו שהוא נשתל שם וטס, טס על אמת לגמרי. התהליך הזה של יצירת קוד אוטומטי, התחלנו איתו ב-2006-2007, פחות או יותר, זה היה פחות פופולרי אז. היום זה כבר קצת יותר פופולרי. ולכן בהתחלה זה היה מורכב קצת מקוד ידני, שבתוכו שילבנו את הקוד האוטומטי של מטלאב, ולאט לאט היום אנחנו הולכים ופותחים את היריעה, וזה יותר אוטומטי ופחות ידני. היום הגענו למצב שבערך 70% מהקוד שטס על המטוס, הוא קוד שנוצר אוטומטית ממטלאב. שאר ה-30% זה או דברים ישנים, או בדרך כלל דברים שקשורים לתשתיות, ששם קוד ידני הוא הרבה יותר יעיל. דברים שקשורים למשל ל-BSP, Board Support Packet של המעבד עצמו, תקשורות, Memory Management ועוד דברים מהסוג הזה. כל מה שקשור לזה אנחנו בינתיים עושים ידנית, כל מה שקשור ללוגיקה, בקרה, חוגי בקרה, לוגיקות של יתירות וכו' וכו', אנחנו מבצעים במטלאב סימיולינק. אני רוצה להרחיב דווקא את הדיבור על דברים או על נושאים שלמדנו במהלך השנים, במהלך 8 השנים האחרונות, בכל העבודה הזאת, כדי לתת קצת אינסייט לפחות לאיך אנחנו חושבים. כמובן שאני מדבר על lesson learned, זה הכל סובייקטיבי, זה הכל אנחנו למדנו. יכול להיות שמישהו אחר בפרויקט הזה היה לומד דברים אחרים, ויכול להיות שבפרויקטים אחרים יעשו דברים אחרים, אבל בכל זאת אני אדבר. מה שמבדיל פרויקט של כלי טייס, במיוחד כלי טייס לא מאויש מפרויקטים אחרים, זה שזה פרויקט שלא סובל טעויות. טעויות או לוגיות או טעויות של מימוש יכולות לגרום לתקלות קטסטרופליות במטוס, עד כדי התרסקותו. וחשוב מאוד בכל תהליך הפיתוח למזער את הטעויות האלה למינימום. עכשיו, זו עבודה לא קטנה. אפשר לעשות את זה על ידי הרבה מאוד בדיקות. ווולידציות כאלה ואחרות, אבל זה תהליך מייגע, ארוך, יקר, ובדרך כלל פרויקט פיתוח בהתחלה, זה תהליך שאין ממש כסף לעשות אותו, וגם אין ממש חשק לעשות אותו, כי יש דברים יותר חשובים לעשות. צריך להתקדם בפרויקט. לכן צריך לבנות את האפליקציה בצורה כזאת, שתהליך הבדיקה יהיה גם כן מינימלי, ויקטין זמן הבדיקה למינימום, על ידי מזעור של הסיכון גם למינימום. הדרך שאנחנו בחרנו לעשות את זה, זה עדיין לקחת את האפליקציה ולפרק אותה לכמה שיותר מודלים נפרדים. כל מודול הגדרנו אותו כמודל רפרנס בסימיולינק, ולכל מודל כזה בנינו יוניט טסט שבודק אותו בנפרד. וככה בנינו את האפליקציה, הרבה מאוד מודולים נפרדים, כל מודול נבדק בפני עצמו, ובסוף שילבנו את הכל ביחד. ואז מגיעים למודל שהוא לא מה שאני קורא ספגטי מודל. רואים בלוקים, כולם חוברים עם כולם בקווים, אתה שואל שינוי במקום אחד, הכל משתנה לך. הבנו די בהתחלה שחשוב מאוד להגדיר את הכניסות לכל המודלים האלה בצורה מאוד דטרמיניסטית. בחרנו לעשות את זה דרך הבאס אדיטור. הבאס אדיטור זה לא אפליקציה ידידותית בסימיולינק, היא בעייתית. למשל, אי אפשר להעלות נתונים מכמה קבצים בו זמנית, אפשר לעבוד רק מקובץ אחד, לא תמיד זה נוח. לכן הרחבנו את הבאס אדיטור עם איזושהי ערימה של סקריפטים שתומכים בו ויודעים לנהל אותו כמו שצריך, ככה שהעסק הזה יהיה מפוקח ונבין מה אנחנו עושים. אז הגדרנו את כל הכניסות והיציאות דרך הבאס אדיטור. כל משתנה יש לו את הסוג שלו, את השם שלו, את מה הוא יודע לעשות, את הגודל שלו וכו' וכו'. זה מאוד חשוב להקפיד על הדברים האלה. את כל בסיס הנתונים של האפליקציה אנחנו מנהלים גם כן דרך הבאס אדיטור ודרך הסימיולינק. הגדרה הזאת אנחנו מייצרים header file, שבסופו של דבר כל הצרכנים האחרים באפליקציה, או בכלל במטוס הזה, משתמשים בהם, כי
יש עדיין הרבה תוכנה שהיא לא קשורה למטוס, כמו תוכנת שיטה ובקרה בתחנת הקרקע, הקוד הידני שנכתב בנוסף לקוד של סימיולינג וכו' וכו'. אותם header files משמשים לכל שאר הצרכנים שפתחים את האפליקציה, כל האנשים שפתחים את האפליקציה, בדרך הזאת שאמרנו על אחידות ועל ניהול מרוכז של כל העניין. אחד הבעיות, מי שמכיר את סימיולינק יודע שאחד הדברים שצריך להשתלט עליהם זה הגדרה של configuration parameters במודל של סימיולינק. כשיש לך מודל אחד זה נחמד, זה לא בעיה. אבל כשיש לך 55 מודלים זה בעיה. איך אתה מוודא שכולם עובדים עם אותם פרמטרים? לא פשוט. לכן בנינו מערכת של סקריפט שיודע לקחת וממודל אחד שהוא כאילו המאסטר מודל שלנו, לשנות את כל ה-configuration parameters, פרמטרים שקשורים לאופטימיזציה, ליצירת הקוד האוטומטי, ל-embedded coder, לוולידציה וכו' וכו', יש שם רשימה שלמה, סולבר וכדומה, ומוודא שבכל המודלים שאנחנו עובדים איתם, זה אותם פרמטרים. צריך לדעת להשתלט על זה גם. הקוד האוטומטי מיוצר דרך סקריפט קבוע, שפעם אחת נבדק ואושר, ומאז לוחצים פקודה אחת ו-Enter, ונוצר קוד שהולך למטוס. זה לא ללחוץ כל פעם על הכפתור שמייצר קוד, וכל פעם אתה לא יודע אם השתמשת בפרמטרים האלה או אחרים. זה מאוד חשוב שתהיה לזה אחידות. חשוב מאוד לנהל נכון את היתרונות והחסרונות של קוד ידני לעומת אוטומטי, אני תכף אדבר על זה קצת יותר. אבל קוד ידני הוא בדרך כלל יותר יעיל. קוד אוטומטי יותר קל לייצר אותו. אבל לכן צריך לדעת איפה לעשות את הבלנס, איפה להחליט שעושים את זה ידנית, איפה להחליט שעושים את זה אוטומטית, כי אחרת אפשר להקדיש המון מאמץ לייצר מודל במודל בייס דיזיין, שבעצם בסוף היה יותר נכון לעשות את זה ידנית, היה לוקח פחות זמן ויוצא יותר טוב. הדבר הכי חשוב בפרויקט הזה זה להקפיד על ניהול תצורה. אני מניח שכולם עובדים פה עם מערכות כאלה ואחרות של ניהול תצורה, אם זה פרפורס או סיפיין או השד יודע מה, לא משנה מה. כל מערכת היא טובה, אבל חשוב להקפיד. כי אנחנו רוצים לוודא תמיד שהקוד שבסופו של דבר טס במטוס, זה גם מה שהתכוונו שיטוס. אחרת, בעייתי. מתוך ה-Model Dependency Viewer של ה-Simulink, זה הוצאתי לפני כמה ימים, סך הכל עד היום יש קרוב ל-55 מודל רפרנס במטוס. ועדיין כנראה השרימה הזאת תלך ותגדל. בקיצור, להשתלט על הכמות הזאת זה לא פשוט, צריך לדעת לעשות את זה. אני רוצה לדבר קצת על הטרייד-אופס של מודל בייס דיזיין, כי אין ארוחות חינם. וצריך להבין איפה היתרונות, איפה החסרונות. נושא אחד זה התאמה. יש לנו בעצם סימולציה שרצה בפי-סי, ועם קוד מסוים לבקרת הטיסה שתכננו בסימיולינק, שאותו קוד בסוף טס על המטוס. המשמעות היא שהמודל של המטוס, אותו מודל אווירות ביחני, חייב להתאים בצורה די טובה למציאות. אחרת הקוד הזה או שהוא לא יעבוד במציאות, או שהוא לא יעבוד בסימולציה. לפעמים נוטים לוותר על ההתאמה למציאות בסימולציה, ואז בעצם מאבדים כלי תכנוני. עכשיו, לבצע, לעשות מודל שמתאים למציאות, זה עסק לא פשוט. לפעמים זה דורש הרבה מאוד ניסויים, הרבה מאוד בדיקות, הרבה מאוד עבודת סימולציה עצמה, עבודת מידול, ולכן צריך לעשות את הבלנס, מה כן כדאי לסמלץ ומה לא כדאי לסמלץ. יש תופעות שלא משפיעות הרבה על המטוס, אז לא שווה לסמלץ אותן. יש תופעות שההשפעה שלהן היא גדולה, אז כן כדאי לסמלץ אותן. אם רוצים לתכנן כאן נסה, אז צריך לסמלץ מן הסתם, את האינטראקציה עם הקרקע וכו' וכו'. יש דברים שאין טעם לסמלץ, למשל, לא יודע, תקשורות או השפעת הטמפרטורה על סנסור ספציפי במטוס. אז לא עושים את זה. לכן, לשים את הבלנס הנכון במה כן מכניסים לסימולציה ומה לא מכניסים לסימולציה, יכול לחסוך הרבה מאוד זמן וכסף. נושא של כוח אדם. כולנו רוצים לעבוד במודל בייס דיזיין, כי זה חוסך זמן וחוסך כוח אדם. אנחנו מצליחים לעשות את כל העבודה הזאת עם 4 אנשים שעובדים על בקרת טיסה. 5, פחות או יותר. מצד אחד זה טוב, מצד שני כשאחד חולה כל הצוות מושבת. ולכן צריך גם פה לעשות בלנס נכון. אסור לעשות ריכוזיות גדולה מדי בעבודה, בפרויקט מהסוג הזה. צריך תמיד להקפיד
שלפחות יהיו שני אנשים שיודעים לעשות כל אחד את העבודה של השני. זה לא תמיד אפשרי. זה לפעמים אפילו די קשה. אז, אבל צריך לדעת לעשות את זה כמו שצריך. הנושא השלישי זה נושא של שינויים. זה נורא נחמד, יש לנו מודל סימיולינק, הכל בלוקים, קושרים עם קווים, סבבה כזה, ופתאום בא מישהו עם רעיון ואומר, יאללה, בוא נעשה שינוי, ותוך 3 שניות השינוי מבוצע, לוחצים כפתור, נהיה קוד, עוד כפתור זה נצרב במטוס, ואפשר ללכת לטוס. זה נורא מפתה. אבל מצד שני זה גם נורא מסוכן. כי טעות פה יכולה להיות קטסטרופלית. צריך לדעת ולהקפיד כל השינויים, לעשות אותם נכון, לבחון אותם כמו שצריך, מה-requirements, דרך המימוש, דרך הניהול תצורה, ולא להתפתות לעשות שינויים במהירות, אלא לעשות אותם בצורה מבוקרת, מפוקחת ושקולה. אחרת זה יכול להיות בעיה במיוחד בפרויקט מוטס. אחת הבדיקות שאנחנו בחרנו לעשות זה בדיקות ב-Hardware in the Loop. לקחנו בעצם את מודל הבקרה שאותו שתלנו בתוך המטוס, לקחנו את המודל האווירו-מכני, יצרנו ממנו גם כן קוד אוטומטי של סימיולינק, ושתלנו אותו בתוך מחשב ריל-טיים אחר, קישרנו את שניהם ברשת תקשורת, ברשת אתרנט, עם קוד מתאים שתומך בזה, ואת ה-PC גם כן לאותה רשת, כדי שנוכל לעשות מוניטורינג ופיקוח, ובעצם יצרנו מערכת שבה המטוס חושב שהוא טס, הכל עובד על המטוס, כל המפעילים, המערכת ההידראולית, כל המשאבות עובדות, מחשבים, הכל עובד, תקשורות, מה שאתם רוצים, חוץ מהמנוע, חוץ מריח של דלק ורעש, הכל יש, והמטוס טס במשרד, לכל דבר ועניין, כולל תצוגה גרפית עם פלייט גיר, וניהול של המשימה דרך תחנת הקרקע, וכולי, זה כלי נהדר, זה רץ בריל טיים מן הסתם, כלי נהדר לבדיקה ולוולידציה של האוטפוט ברמה הפונקציונלית. אז כזה עובד, עובד יפה. תוצאה קצת מהאודו אין דה לופ, אתם יכולים לראות פה 3 קווים, הקו הכחול והקו האדום, זה תוצאה של הקו האדום זה תוצאה של הסימולציה על ה-PC, הקו הכחול זה ה-Hardware in the Loop מלא, זאת אומרת, הכל מסומלץ, כמו שאמרתי קודם, והם כמובן דומים, אמורים להיות זהים לגמרי, עד רמה של אי-דיוקים בתקשורת ודברים כאלה. הקו הירוק זה אותו Hardware in the Loop, אבל במקום לסמלץ את המערכת ההידראולית, אנחנו פשוט הפעלנו אותה, וראינו מה היא נותנת על אמת. אתם יכולים לראות שה... א', יש עוד כמה תופעות לא ליניאריות שצריך לסמלץ, אבל סך הכל העסק הזה מאוד, מאוד מתאים ומאוד דומה. המערכת ההידראולית זה המערכת הכי מהירה שיש במטוס, ככה שזה בעצם צוואר הבקבוק שם. כמובן שאני לא... איפה העכבר פה? פה? לא אתחמק בלי להראות את המטוס הזה טס. אחת מטיסות הרחוב שביצענו די מזמן, דרך אגב היום אני בא משדה התעופה, ביצענו 3 טיסות בבוקר, מטוס טס ממש יפה, חוץ מהחום שיש מסביב, והמזג אוויר הלא נעים, אז הכל בסדר. אם יש זמן לשאלות, אני אשמח לענות. כן. ב-PC רץ מטלאב סימיולינק, כתבנו איזשהו מוניטור, לקחנו את אחד מחשבי הבקרה טיסה, והסבנו אותו לצורך העניין. פשוט היה לנו נוח, כי יש שם כל מיני ממשקים בקנבס, שהיינו צריכים אותם, שאין לנו ב-XPC למשל. אוקיי? מה? כן, לקחנו אותו מחשב, ושמנו עליו את המודל האווירו-מכני. עוד שאלות? יש עוד שאלות? שכן, חתימה טובה. טוב, תודה רבה, מיקי.